אני מתכבדת להזמין את האחת והיחידה, עטר רוזנפלד, מחנכת למיניות, מסטרנטית בתוכנית ללימודי מגדר בבר אילן, ומנכ"לית האגודה לחינוך מיני בישראל. להציג שיח על מיניות בין אבות למתבגרים. קבלו אותה. פה הרבה ציוד. אוקיי, אחורה, אחורה, אחורה. אוקיי. כבר ערב, אז ערב טוב. וכל הכבוד לכן, למי שעדיין כאן, ואיזה כיף שנשארתם. זו ההרצאה האחרונה לערב. הערב לא נגמר, אז אל תלכו, כי יש עוד הרבה, יש עוד משהו ממש שווה לפנינו, אבל זאת ההרצאה האחרונה. ואני מאוד מתרגשת, וממש כיף לי להציג בפניכם את המחקר שלי. אז אני רוצה להתחיל בתמונה הזאת. זו תמונה שצילמתי לפני שנתיים בערך, רגע לפני שעליתי להרצות בפני הקהל הזה, קהל של הורים למתבגרים, להרצאה שעסקה בשיח על מיניות עם המתבגרים והמתבגרות, ואני רוצה שתסתכלו בתמונה הזאת ותגידו לי אם אתם אולי רואות פה משהו קצת יוצא דופן. מלא אבות, תשובה נכונה. ותראו, מלא אבות זה עדיין כאילו שליש, מה? כן, זה ובשורה הראשונה, שגם חשוב מאוד לשים לב לזה, אבל באמת יש פה לא מעט אבות, וזה באמת מאוד מאוד משמח, ואולי גם מתקשר ככה להרבה דברים שדיברנו פה היום. אז כן, גילוי נאות, שההרצאה שלי הוצמדה לשיחה עם המנהלת, שזו הדמות הזו, על סוף השנה ועל ציונים וכזה, ובכל זאת הם באו והם נשארו להרצאה שלי והקשיבו, והיו מאוד מאוד מתוקים. אז בעצם ההרצאה הזאת היא חלק מאיזשהו משהו, תנועה הולכת וגדלה של חינוך למיניות מבוסס הורות. יותר ויותר הורים מבינים, והרבה מאוד בזכותנו, אז בואו גם נרים לנו את זה, שיש להם תפקיד מאוד מאוד חשוב בחינוך המיני של הילדים והילדות שלהם, והם באמת באמת רוצים להיות שם, ומקבלים כלים ובאים להרצאות. יחד עם זאת, עדיין מי שמובילה את השיחה הזאת היא בדרך כלל האימא, ואנחנו דיברנו על זה היום הרבה על מגדר, ואני גם אדבר על זה, אבל באמת שהאבות נותרים די מחוץ לשיח הזה. רגע, אני רוצה לחלוק על זה. אז אני רוצה להגיד שאבות, קודם כל אנחנו דיברנו על גבריות ועל נערים צעירים, אבל בואו שניה נדבר על אבות, והאבות שאני מדברת עליהם זה באמת כאלה שהם בגילאים 40-50 היום, והם באמת עוברים גם טלטלה מאוד מאוד גדולה, כי הם גדלו באמת בתור מתבגרים בתרבות אחרת לחלוטין, וכל התפקידים של אבהות מאוד מאוד השתנתה בעשורים האחרונים, ויש עליהם גם הרבה מאוד ציפיות, והם גם רוצים להיות שם יותר, להיות יותר מעורבים בגידול, בטיפול של הילדים, ולקחת חלק משמעותי, גם בהיבטים רגשיים וחינוכיים, ולא רק להיות איזה דמות אורחת בבית. ושם בדיוק התעוררה הסקרנות שלי, ואני רציתי לנסות ולהבין מה קורה שאותם אבות, כשהם יוצאים מההרצאה הזאת לצורך העניין, הם באים ופוגשים את הבן הנחמד שלהם המתבגר, ורוצים לדבר איתו על מיניות, אז מה הם אומרים, איך זה נשמע, ומה המפגש הזה מייצר. אז המחקר שלי הוא מחקר תזה בהנחה של פרופסור דני קפלן, מהתוכנית למגדר בבר אילן. לטובתו אני ראיינתי 16 אבות יהודים, ישראלים וחילוניים לבנים מתבגרים, ובחרתי להתרכז באבות לבנים מתבגרים ולא לבנות, כי אותי בתור אישה מאוד מאוד עניין להבין גם מה קורה שם בקוד הגברי הזה, וגם לראות את השינויים באמת של העשורים האחרונים, ואיך, ולשאול גם אם כל השיח הזה של מיניות מיטיבה ופוסט מיטו השפיע וחלחל לתוך השיח הגברי. אוקיי, אז אני הולכת להביא חלק מהממצאים של המחקר, ואי אפשר להתחיל לדבר על שיח על מיניות מבלי לדבר על אתגרים בשיח על מיניות, זה משהו שאנחנו כולנו מכירות. שיח על מיניות הוא לא דבר שהוא פשוט, הוא מעורר בנו כל מיני סוגים של רגשות, הרבה מאיתנו מעדיפים להימנע מזה, אבל אני ביקשתי גם לשאול האם יש אתגרים שהם ייחודיים עבור אבות, כלומר אם בסוף יושבים
בקהל 2 אבות ו20 אמהות, אז להבין אולי קצת יותר למה זה בדיוק קורה. אוקיי, אז האתגר הראשון, קראתי לו שהייה במרחב רגשי לא נוח. ומה אני מתכוונת? אני אתן פה את הדוגמה של אריאל. קודם כל, התחושה הראשונית שאני מרגיש לא בנוח. זה לא שאני מרגיש בנוח לדבר על זה, גם עכשיו אני לא מרגיש בנוח לדבר על זה, אולי זה נראה שאני מרגיש בנוח, אבל לא נוח לי לדבר על זה. אז כן, אני לא יודעת אם זה ממש ברור מהציטוט שלא נוח לו. לא נוח לו שם ולא נוח לו איתי, אבל מה שמעניין זה, תשימו לב, אגב, רגשות. כמה פעמים הוא אומר לא נוח, והוא לא מוצא אף מילה אחרת לבטא את מה שהוא מרגיש שם. בסדר? אנחנו מדברות על קושי או תסכול או חשש. נועה דיברה פה על מבוכה. איפה המבוכה? למה הוא לא יכול להגיד שהוא מובך? ואני רוצה לשאול, ואנחנו צריכות לדבר על זה אחר כך, אבל כי אני נגיד בראיונות שעשיתי, כמעט ולא שמעתי אבות מדברים על מבוכה. ואני רוצה לשאול גם, האם יש רגשות ממוגדרים? זאת אומרת, האם יש רגשות שאולי לגברים, כן, לא נוח, אולי הם לא מרגישים ככה, אולי הם לא חווים את זה אותו דבר, אבל גם כמה לגיטימציה חברתית יש להם להודות בזה שהם נבוכים. בסדר? אגב, כשהם דיברו על מבוכה, הם דיברו על זה שהבנים שלהם נבוכים, אבל הם לא. אוקיי. אתגר נוסף, היעדר מודלינג גבאי. המיקרופון הזה קצת כבד, אני צריכה לחזק את זה יד שמאל. היעדר מודלינג גבאי. אז עוד משהו שאנחנו הרבה פעמים מדברות עליו, עופר נראה לי גם אמר את זה, שכאילו לדור שלנו אין באמת מי ללמוד, נכון? רוב ההורים שלנו לא דיברו איתנו על מיניות, גם אם האבות האלה לא דיברו על מיניות, אבל פה יש משהו נוסף. אמיר מספר, לא הייתה לי שום שיחה, אף פעם כלום. הייתה לי שיחה, אני חושב שהייתי בי"ב, בצבא אולי, לא זוכר, משהו לא קשור לכלום. אבא שלי בא אליי ואמר לי, שומע? זה מושב, אני מכיר את כל ההורים פה של הבנות, אז שלא היו לי בושות. ואני אמרתי לו, לא, מה פתאום? זה לא מה שאתה חושב, מה פתאום? זה בערך עומק היחסים והשיחות שהיו לי איתו. אז אנחנו קצת צוחקות, אבל הציטוט הזה הוא ממש עצוב בעיניי. כי זה לא שלא דיברו איתם על מיניות, זה לא שהאבות שלהם לא דיברו איתם על מיניות, הם לא דיברו איתם, נקודה. בסדר? לא היה מרחב בכלל דיאלוגי לשיחה או למשהו שיש בו איזשהו עומק רגשי או אינטימיות, וגם כשיש שיח על מיניות, אז זה שיח של איסורים והפחדות, שזה אנחנו גם מכירות, אבל אין בעצם מרחב רגשי שמאפשר משהו אחר. אתגר שלישי, יצירת שפה אלטרנטיבית לשיח הגברי על מיניות. אז פה אני רוצה להתחבר למושב של הגברים, ובאמת כאילו לשאול רגע איזה מין שיח, איזה מין דברים האבות האלה שמעו על מיניות כשהם היו מתבגרים. זה לפני מיטו, וזה לפני האדוות הגדולות של המהפכה הפמיניסטית. אוקיי? הם גדלו במקום מאוד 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 שונה, ועכשיו יש איזו ציפייה מהם לאמץ משהו שהם רגע בוחנים אותו בעצמם. אז אני אתן לכם דוגמה של כפיר, ואני נותנת אזהרת טריגר לפני הציטוט הזה, בסדר? גברים לא מדברים על זה, ואם מדברים אז זה שיח לא אותנטי, זו השוואת ביצועים, זה שיח נורא נורא לא בריא, כי הוא גם מאוד מאוד מסליל לאיך צריך לראות את המיניות. אתה צריך לבוא עם קרקפות, זה במספרים, במה עשיתי לה. זאת החוויה שלי משיח גברי על מיניות. אז מה שנקרא, גם מה שקיבלתי משם, עדיף שלא הייתי מקבל. כן, אז זה ציטוט לא פשוט, והוא, כאילו שמחתי שהוא כמובן שיתף אותי בזה, אבל מה בעצם כפיר אומר? שהוא עכשיו בעצם צריך למצוא מחדש איזושהי שפה חדשה להעביר לבן שלו. הוא מסתכל על מה שהוא למד בתור נער, הוא מבין שזה מזיק לו, והוא לא רוצה לשחזר את זה הלאה. זאת אומרת, יש פה גם איזשהו מעמד נוסף, גם איזה מין אבא אני רוצה להיות, איזה מין מסר אני רוצה להעביר לבן שלי על מיניות גברית ועל מיניות בכלל. וזה באמת איזשהו דיאלוג פנימי שנמצא אצל הרבה מאוד מהאבות שהם מול הדבר הזה, וזה בא מתוך איזשהו תהליך של רפלקציה, ולהסתכל על מה שהם חוו ומה שהם למדו, ואיזה גם סוג של תיקון הם רוצים לעשות. אז במובן הזה זה בעצם 3 אתגרים שנראים לי כמו אתגר אחד גדול, אתגר משולש, שקודם כל זה להיות באיזשהו מרחב רגשי שהם לא יודעים איך בדיוק להתמקם בו, הם אפילו לא יודעים להמשיג אותו, אין להם מודלינג, אין להם שום מודל להשראה, אין להם ממי ללמוד, והם גם צריכים להמציא עכשיו שפה, או לא להמציא, אבל לאמץ שפה
שלא הייתה שלהם, אוקיי? גם שאלה, מזדהים איתה, כמה מזדהים איתה, מה כבר הם לקחו, מה הם מפנימים, מה הם מבינים שהם צריכים להגיד, כי זה מה שאמורים להגיד עכשיו, אוקיי? וזה באמת מאוד מאוד לא פשוט. ואני מסתכלת על האבות שיושבים בשורה הראשונה, ולפעמים באמת אני כאילו קצת, יש בי חמלה כלפיהם, כי הם נראים לי קצת מבולבלים, ומאוד מאוד מחפשים את המקום שלהם. עכשיו, רגע. בקלות האתגרים האלה יכולים להפוך להיות חסמים, כי זה באמת באמת לא פשוט לתרגם את זה לעשייה, אבל האבות אצלי במחקר לקחו את הדבר הזה ובאמת הפכו אותו למוטיבציה. זאת אומרת, זה ממש הופך להיות הסיפור של למה כן לדבר על מיניות עם הבן שלי. אוקיי? זה אותו כפיר ששמענו לפני רגע, והוא מספר, אני רוצה להיות שם ולהדריך אותו. אני רוצה לאפשר לו מיניות בריאה ונכונה וטובה וגישה בריאה לדבר הזה. מהמקומות שאני כאילו, אף אחד לא הדריך אותי ועשיתי את השטויות שלי. אח עשיר. אז כמו שבעצם התחלתי להגיד, זה שבאמת הם במין איזושהי תהליך של התבוננות, אגב, גם להתנהגויות המיניות שלהם בתור נערים, ואולי הם רוצים גם דרך זה לכפר ולייצר משהו אחר. זאת אומרת, יש פה גם איזשהו סיפור של, הרבה פעמים עולה סיפור של פצע, ממש פצע, אצל חלק מהאבות זה פצע ממש כואב, וסיפור של תיקון, זאת אומרת, דרך המקום שלי מול הבן שלי, דרך מה שאני אלמד את הבן שלי, ככה אולי אני אתקן עבור עצמי. אוקיי. אז איך הם עושים את זה? איך הם מדברים על מיניות עם הבנים שלהם? היום אני לא אדבר על מה הם אומרים, בשביל זה תצטרכו לקרוא את מה שכתבתי, אבל איך. אז שתי פרקטיקות עיקריות שעלו מהרעיונות. אחת פרקטיקה שקראתי לה השיחה, שזה ממש מה שאנחנו מדמיינות, כמו פעם, אבא קורא לבן שלו, בוא בני ישב, הוא מכנס אותו לאיזשהו מרחב, זה יכול להיות סלון, אבא אחד העלה את הבן שלו לרכבל באלפים, שלא יוכל לברוח, אוקיי, אבל זה ממש כזה משהו מלא בפאתוס כזה, ובמובן הזה זה גם איזשהו, כמו אקט חניכה גברי, זה קורה הרבה מאוד פעמים סביב גיל 13, שבו האב מעביר בעצם את הידע לבן שלו, ויש פה איזושהי דינמיקה שהיא מאוד מאוד היררכית. אלון מספר, בטיול בר מצווה עשיתי לו את השיחה, כמו שרצה ברשת, של אסי כהן, שעושה את השיחה למתבגר שלו, שלחה לי את זה המטפלת המשפחתית שלנו, מדריכת ההורים. אז עשיתי לו את השיחה הזאת. לא יכול להגיד שזה היה כזה מוצלח, אבל עשיתי גם את זה. אז כן, קודם כל, מדהים שאסי כהן והסרטון שרובכן מכירות ומי שלא, שתשלים, כבר מחלחל, ותסתכלו, זה באמת אומר כאילו שחינוך מיני כבר זה נכנס למיינסטרים, אבל למה הבאתי את הדוגמה הזאת? גם כי באמת, עוד פעם, הטיול בר מצווה, תחשבו, בטיול בר מצווה הוא מתכונן לשיחה על מיניות, כאילו והוא מתכונן, הוא ממש עובד על זה, לומד, מגיע לשם, ורואים שהוא מאוד מנותק רגשית מהאירוע הזה, גם הבחירה נגיד להגיד עשיתי לו את השיחה, עשיתי, אוקיי, עוד פעם משהו כזה של גברים להיות באיזשהו doing, נכון, זה לא being, אני כאילו יש משימה, אני באה לצלוח אותה, אגב הוא אומר זה לא היה כזה מוצלח אבל עשיתי גם את זה. אז אפילו שזה מאוד מאוד טכני, אפשר גם ללמוד מהציטוט הזה שאלון מבין שזה התפקיד שלו, וזה משהו מאוד מאוד מעודד, כאילו וזה באמת אבא שחוצב את דרכו לשם. פרקטיקה נוספת, שימוש בהומור. זו פרקטיקה שהיא כאילו באופי שלה שונה מהשיחה, כי היא הרבה פחות כזאת כבדה, וגם באמת אחד מהניסיונות של האבות זה באמת להקליל, אז הם רוצים להשתמש בהומור בשביל לעשות את זה. אגב, הרבה פעמים עוד פעם מבוכה, אבל אנחנו הרבה פעמים משתמשים בהומור בשביל לפצות על מבוכה, כשאנחנו מרגישים נבוכים, אבל אצל גברים זה ממש דרך לתקשר. זאת אומרת, הם ממש, זה לאו דווקא יבוא כפיצוי על משהו, אלא פשוט זה סוג של תקשורת. ספי מתאר, אני יכול לשלוח לו בדיחות, אנחנו מחליפים מדבקות של הוואטסאפ, יש לו מדבקות שמצחיקות אותי נורא. זה יכול להיות אשכים, שק אשכים ענק מתנדנד שהוא יכול לשלוח לי. סביב המקום הזה יש איזושהי הכרה שאפשר לשתף.
טוב, אני טעיתי, כי כאילו אמרו לי, כאילו, זה ציטוט מצחיק, זה לא מצחיק. אז זהו, אז אנחנו לא נדון עם איזה הומור, כאילו מה מצחיק כל אחת, אבל לצורך העניין, מבחינת צפי זה בהחלט דינמיקה שיש לו עם הבן שלו, ואני הבאתי את הדוגמה הזאת כי תסתכלו שזה ממש, זה ממש אסטרטגיה. כאילו ספי אומר, אני שם כי אני רוצה שהוא ידע שאפשר לשתף אותי. אז אם זה אומר עכשיו להיות איתו בתוך הוואטסאפ ולשלוח לו סטיקרים כאלה ואחרים, הוא עדיין יכול להבין שסביב אני כתובת שאפשר גם לצחוק איתה על הדברים האלה, אבל גם לדבר איתה על הדברים האלה. ובמובן הזה גם שימוש בהומור וגם הפרקטיקה של השיחה, זה פרקטיקות ששתיהן נותנות הרשאה. והאבות פשוט מסמנים אותם, אני כתובת, אני כאן, המרחב הזה בינינו הוא מרחב פתוח. אז גם אם הפרקטיקות האלה הן מאוד שונות באופי שלהן, הן יכולות לייצר איזשהו משהו שלישי, וכשזה נפתח וכשזה עובד, אז זה עובד. טוב, אז אני אתחיל בציטוט של אריאל, שזה אותו אריאל, אם אתן זוכרות, מתחילת ההרצאה, שאמר שלא נוח לו ולא נוח לו ולא נוח לו. אז כן, אז מי שמעירה כבר הספיקה לקרוא. אז הוא אמר לי, כן, הוא מדבר על הבן שלו, רציתי לדבר איתך. קיימנו יחסים וזה המדהים. הוא תיאר לי שזו הייתה חוויה מרגשת ונעימה. שאלתי אותו אם גם לה, אז הוא אמר כן, ואפילו אמרה שהייתי ממש טוב. בקיצור, הוא היה ממש מרוגש. הוא היה שמח לשתף שזה בכלל הפתיע אותי. ומה שאמרתי לו זה שאני בחיים לא שיתפתי בזה. איזה כיף לי שאתה משתף ככה אותי, וממש תרגיש חופשי מתי שאתה רוצה. ממש, כפיים. אז אני שמחה שאתם מתרגשות איתי, ואני כאילו גם קראתי את זה, ואני גם זוכרת את הרגע הזה ממש בריאיון, שהוא סיפר לי את זה עם דמעות בעיניים, וכאילו בשביל הציטוט הזה יצאתי למחקר, כי זה מה שרציתי לקבל, ואני חושבת שכולנו יכולים ככה להתמלא גם גאווה ומה שאנחנו עושות, כי זה ככה גם איזשהו תוצר. ומה שבאמת מעניין פה זה שבעצם זה מייצר איזשהו מרחב שהוא, אני חושבת שכאילו גם מה שככה נורא, עוד יותר מרגש זה שאריאל מופתע מהאירוע הזה. זאת אומרת, אפילו אם הוא בהתחלה התחיל משהו שהיה נורא נורא מאולץ ומאוד מאוד מאוד לא נוח מבחינתו, הוא כל הזמן שם שם תשתית ושם את עצמו עוד פעם ועוד פעם, שבסוף פשוט יצר מרחב שמאפשר לבן שלו לבוא אליו, ומהבחינה הזאת זו ממש מתנה שהוא קיבל, שהוא בכלל לא היה מוכן לה. וזה ממש כאילו מרחב, כאילו שיכול לחולל קשר, לכונן קשר בין אבא לבן. דוגמה נוספת, זה גיא. השיחות האלה מאוד קרבו בינינו. כאילו שדיברתי איתם על משהו כל כך אישי, אז כמובן שזה מקרב. אני מרגיש שעם הבן הצעיר שלי זה ממש קרב. זה פתח בו משהו, כשיש את האפשרות לדבר על זה. אז גם אצל גיא אנחנו אפילו כבר לא מדברות על מיניות, זה כבר לא משנה מה נאמר שם, זה רק משנה מה זה מייצר. זאת אומרת, דרך שיח על מיניות מתאפשר מרחב שפשוט משנה דינמיקה בין אבא לבן, ולא רק את הדינמיקה ביניהם, אלא אותם עצמם. אוקיי? בגלל זה גם קראתי להרצאה הזאת להרגיש קרוב, אוי, חסרה שקופית. טוב, אז זה היה צריך להיות רק הדלת הזאתי, וזה אחר כך, אז קיבלתי את הפאנץ' לפני. אז מה שרציתי להגיד ככה לסיכום ההרצאה, וגם אולי טיפה לסיכום היום, זה שהרבה פעמים אנחנו מדברות על שיח על מיניות, על חינוך למיניות, כחינוך לערכים, ואנחנו גם מדברות על זה שדרך שיח רגשי, גם נועה דיברה פה קודם על זה, כאילו מי שכבר מחנכת ועושה ומתרגלת וזה, אז דרך זה יכולה לעשות גם שיח על מיניות, כי זה כבר נורא קרוב ואנחנו כבר באיזשהו מרחב שמאפשר את זה. אבל אני רוצה להגיד או להציע פה משהו נוסף, שדווקא מי שהמרחב הרגשי, שהשיח הרגשי הוא פחות נגיש לו, שהוא פחות מתורגל בו, שאולי הוא עושה את הצעדים הראשונים שלו שם עכשיו, אז דווקא דרך שיח על מיניות הוא יכול להגיע לשם, ובעצם כך לייצר קשרים מיטיבים יותר ועמוקים יותר.
תודה רבה. זה היה מדהים. זה היה מדהים? לא? אוקיי. אז תודה רבה, אתר, זה היה מדהים. ותודה רבה לכל הדוברות במושב המרתק הזה, שבעצם המושב הזה הזכיר לנו כמה זה לא ברור מאליו התפקיד שכולנו לוקחות על עצמנו בהובלת השינוי לשיח מחובר ורגשי על מיניות ומגדר. אני רוצה שאנחנו נצא עכשיו להתרעננות קלה של רבע שעה, ונחזור לכאן ב6:50 לסדנה של לא אחר מאשר אסף שנהב. עכשיו, אני רוצה להגיד כמה מילים, אוקיי? אני אשת שיווק עכשיו, סבבה? אתם איתי? מי שלא פגשה אותו, אני ממליצה לא לפספס. מי שפגשה אותו יודעת שלא כדאי לפספס. כמה דברים שלא ידעתם עליו. הוא גורם לאלפי בני נוער בכל שנה לדבר על הרגשות שלהם בבתי ספר. הוא אלוף העולם